ועכשיו לקצת חדשות מסמכות. שלג נערם אתמול באתר חרמון, וכוחות צהל נערכים בגזרה כדי להמשיך ולפעול שם, גם במזג האוויר הסוער. שלום לסגן ברק ביבי, ממם גדוד 601 והנדסה קרבית. שלום רב. אז שלג נערם בחרמון אתמול, מה קורה שם כרגע? איך נראה ההר? נכון, כמו שיש לראות מאחורי, השלג באמת נערם, היה כמה לילות מאוד קרים, וצופים שזה ילך ויתגבר במהלך הסופש. זה עדיין לא הגיע שיא החורף, ואני מאמין שהכמויות של השלג עוד יגדלו פה בצורה מאוד מאוד גדולה, אבל כרגע קר ויש שלג. אתם ערוכים למזג האוויר הזה, לשלג ולכפור? בטח, יש לנו ציוד, יש לנו חרמוניות וציוד טרמי, יש לנו את כל מה שנדרש כדי לבצע את הפעילות המבצעית ולהגן על הגזרה כמו שצריך. כן, יש מתיחות גדולה בגבול עם סוריה, איך אתם נערכים שם מבחינה מבצעית לתרחישים השונים? המוצב מתורגל ללא הפסקה, אנחנו בכוננות בכל הרבדים הנדרשים, בכל מה שצריך לעשות, מוצאים פעילויות והמוצב פשוט מוכן להגנה כמו שצריך, בצורה טובה מאוד. כן, האתר יהיה פתוח בסוף השבוע למבקרים? כן? אני חושב שבסוף השבוע הקרוב האתר לא יהיה פתוח למבקרים בגלל שהשלג לא נערם בכמות מספקת, אבל במהלך החורף אני מאמין שבכמה שבועות הקרובים האתר יפתח ויגיעו כמויות גדולות של מבקרים. אנחנו ערוכים לזה, לקלוט ולהגיד. סגן ברק ביבי, תשמרו על עצמכם שם, תתלבשו חם ותודה רבה. תודה רבה.